שלום לכם, סוחרי המטח. אני מקווה שאתם כבר פועלים בשוק הזה, והייתי רוצה יותר לקוות שאתם גם מצליחים בשוק הזה. אני יודע כמה זה לא פשוט. אני יודע כמה, עם כמה רגשות אתם צריכים להתמודד בזמן מסחר. ונכון, יש הרבה וידאוים ברשת והרבה מאמרים, ובקורס יורו לכם, תנטרלו רגשות, תנטרלו רגשות. אני רוצה לראות את המדריך שלכם לנטרל רגשות. אני לא יודע לנטרל רגשות. כשיש כאן כסף אמיתי, הרגשות בפנים. להיכנס לטרייד בשוק המטח זה הדבר הכי קשה אפשר. אבל מתי אתם הופכים באמת להיות סוחרים מהדרגה הגבוהה ביותר? זה כאשר בחרתם להיכנס לטרייד, בשאיפה שטרייד שעומד לכם בקריטריונים. מה תעשו איתו? רוב הסוחרים נכנסים לטרייד ובורחים אחרי מספר פיפסים. אבל חוו כאב, חוו פחד, יש להם קצת, הם בורחים כאשר הכסף הגדול נמצא בהמשך המהלך. ההוא פעם אחת נכנסו לטרייד, הוא ירד והתהפך. ירד והתהפך. פעם שלישית אמרו, גם ירד והתהפך. ברגע שאתם יודעים מה לעשות עם טרייד, מתחילות להעלות שאלות אחרות. ברגע שבחרת טרייד ואתה מספיק מנוסה ומספיק בוגר ומספיק בעל יכולת מנטלית להחזיק את הטרייד, השאלות שאתה צריך לשאול את עצמך זה לא מה אני אעשה אם הטרייד יתהפך, זה מה אני אעשה אם הטרייד עובד, האם לברוח, להגדיל, כמה זמן אני יודע להשאיר אותו. אם יהיו לכם את הכלים הנכונים ואת היכולת להשאיר טרייד, אתם תחוו מסחר מעולם אחר. בלי המתח הזה ש... אני חושש לקפוץ למכולת שמשהו יתהפך. אני לא רוצה לצאת לבילוי שמשהו יתהפך. אתם לא צריכים יותר את החשש הזה. תנו לשוק להתחיל לרדוף אחריכם. ברגע שתדעו לעבוד בטווחים סבירים, ותבינו למה נכנסתם לטרייד, השאלות שתתחילו לשאול זה לא מתי לברוח מהטרייד, מתי לתגבר את הטרייד. למה כן להישאר בטרייד? אתם צריכים לחפש סיבות לא לברוח מהטרייד הרבה פעמים, אלא לחפש סיבות להישאר בטרייד. אני מדבר איתכם בשפה שונה. זה לא אותה שפה שלימדו אתכם, חבר'ה, בצורה התיאורטית הפשוטה ביותר, אתם כשמגיעים לפה תממשו, חבר'ה, זה לא עובד ככה. במצגות הכל יפה, כשלומדים הכל יפה, בקורסים הכל נחמד ופשוט. כשמגיע כסף אמיתי, הסיפור כבר שונה. אני רוצה להציע לכם דרך שונה להתנהלות במסחר שלכם. לבוא ולראות כיצד השוק הזה עובד בצורה שונה, וכיצד אפשר למקסם את הרווחים על ידי גם מסחר ארוך טווח, וגם על ידי הבנה של הגרפים. אנחנו נשמח ללמד אתכם את זה באלבריה, ואני רוצה להגיד לכם תודה רבה, ואני אשמח לראות אתכם פה. שיהיה לכם יום טוב.